פה נכנסים פתרונות נוספים, ודאי. יפה. לצדך, מני מחבר, נכון? תראה לי? היועץ משכנתאות, כן. ותחום הבידול שלך, אתה מבין מאוד, ככה לחשו לי באוזן, בעניין מחיר למשתכן. מחיר למשתכן, נכון. כן, אני אשמח שתדבר קרוב למיקרופון, בכל זאת אנחנו כאן, כן, בעמדה שהיא שונה. מה... יש עכשיו גם את כל הסיפור הזה עדיין מתרחש, זה קורה, יש עכשיו הגרלה קרובה, משהו? כן, יש הגרלה עכשיו פתוחה. יש הגרלה פתוחה. יש הגרלה פתוחה, היא תישאר פתוחה עד יום שני הקרוב. מעולה, אז טוב שאנחנו מדברים. תן לי את כל הפרטים, את כל החידושים, מה כדאי, איפה להשקיע, איפה לקנות. יש כיום פתוח באזור ה-4,000 דירות, במחיר למשתכן. יש את ההנחה המשמעותית שמקבלים ברכישה במחיר למשתכן, זה כמובן משתנה מעיר לעיר, מפרויקט לפרויקט. כדאי לשים לב איפה הנחה יותר גבוהה, שרוצים לבחור, אפשר להירשם עד 3 ערים. כל בן אדם עד 3 ערים, כל זוג. כל הפרויקטים באותה עיר. יפה, אוקיי. לכן חשוב מאוד לשים לב כמה הנחה יש בכל מקום, כי זה מאוד משתנה מעיר לעיר. זה הנתון היחיד שצריך לעניין אותי? לא, ויש עוד דבר מאוד חשוב, עוד הטבה שיש לזוכה מחיר למשתכן, זה ההון העצמי. כי היום במחירי הדירות שיש היום, המחירים עולים, ובדירה ראשונה צריך להביא מהבית 25% הון עצמי, וזה גם דבר שמקשה מאוד על הרוכשים. מעבר לריביות... עושה לך עבודה יותר קשה, אבל אתה יכול לדבר עם ישראל, שאולי... כן, נעשה את ההשלמה, מה שנקרא. אז ההטבה ממש שעוזרת המון לזוכה מחיר למשתכן, זה שיש הטבה בכמה הון עצמי צריך להביא מהבית. זה קצת מורכב, אבל בדירות זולות יחסית, מתחת ל1,800,000, אפשר לעבור לפעמים גם עם רק 100,000 שקל הון עצמי, בדירה שעולה 1,400,000. אני רק יוסיף שלפעמים מה שקורה בקטע של ההון עצמי, שלקוחות נצטרכים לקחת הלוואה משלימה להון העצמי, חוץ מהמשכנתא, וזה פוגע בתזרים, ופה שוב פעם נכנס הכובע שלי כיועץ לכלכלת משפחה גם, לחישוב התזרים, מעבר לרגולציה, עד איזה גובה הבנק יכול לאשר לך להחזיר חובות מההכנסות שלך. יש גם את הנושא, האם אתה חושב שאתה יכול, והאם אני כיועץ בכלל מאמין שאתה יכול לעמוד בזה, לפני שאני אעזור לך לקבל את זה. העובדה שאני רואה כאן הרבה מאוד יועצי משכנתאות, גם יועצות כמובן, מעידה על כך שהוועידה הזאת מאוד נצרכת? מה אתם חושבים? זאת אומרת, זאת בשורה הוועידה הזאת בעיניכם? בהחלט בוועידה פה בירושלים, בבנק ירושלים, יש בשורות שבנק ירושלים באמת עוזר מאוד, במיוחד לציבור החרדי, יש לו כל מיני פתרונות, אם זה בטאבו משותף. היום בגלל מחירי הדיור שהם כל כך עלו, אז יש פתרונות של טאבו משותף, זה מוזיל את העלות הדירה. מעניין, זה פעם שנייה שאני שומעת את זה כבר בשעה. כן, בבנק ירושלים יש פתרון מאוד נחמד, שמחלקים את זה, וכל לווה הוא בעצם עצמאי, והוא לא מושפע מזה שהלווה השני לא משלם. עד היום היה בעיה בטאבו משותף, שצריך לסמוך מאוד על הלווה השני. כי אם הוא לא משלם, זה משפיע על הדירוג אשראי שלי. הציבור החרדי יוצא מפה עם בשורות לדעתך, כיועץ משכנתאות? דבר ראשון כן. למה? כי כל הוועידות האלה, כחברי התאחדות יועצי המשכנתאות, אנחנו משתתפים בהרבה ועידות. אגב, סתם, במאמר המוסגר, ממליץ לכל מי שפונה ליועץ משכנתאות לוודא שהוא חבר בהתאחדות. חשוב, תגיד את זה ממש בפירוש, כדי שאנשים לא ישימו כספם על קרן הצבי. כן, במאמר המוסגר, שוב פעם, אני אחזור פשוט על אותו משפט ולהעביר אותו. ממליץ לכל מי שפונה יועץ משכנתאות, לוודא שהוא חבר בהתאחדות יועץ המשכנתאות. מדוע? מחויבים לכללי האתיקה, מחויבים, יש גוף מאחוריהם שאפשר לפנות וגם יכול לעזור להם. נכון, היום זה נושא פרוץ ושמענו סיפורים לא נעימים. ולכן ההתאחדות יש להם, כולם חותמים על כל מיני עניינים ויש ממש מסודר. שמעתי על מספיק אנשים שאמרו, אבל לקחתי עם יועץ משכנתאות וגילו שהשם ירחם. טוב, משפט לסיום של כל אחד מכם, תקווה, הבנה, תובנה, משהו למאזינים. אני אומר שכל אחד צריך, אנשים חושבים שהיום בגלל שהריביות גבוהות, אז אולי זה לא הזמן לבדוק מחזור משכנתא. היה לי מקרה ממש שבוע שעבר שעשיתי לבן אדם מחזור והוא חסך קרוב ל-600,000 שקל בעלות הכוללת של המשכנתא. אתה רואה, כל השיחה הזאת הייתה שווה בשביל לשמוע את זה. כן, הוא חשב שעכשיו זה ריביות גבוהות, אולי זה לא הזמן לבדוק מחזור, אבל יש כל מיני דברים מורכבים וזה לא המקום להסביר, שכן כדאי לבדוק עכשיו את המחזור. יש לך איך להשוות או להעלות אחרי משפט כזה, אחרי סיום כזה? כן, חד משמעית. בהמשך לנושא הזה, יש את העניין הזה שיש פער מטורף בידע, או ליתר דיוק בחוסר ידע של הציבור לגבי המנגנון שינויי הריבית ואיך המשכנתא עובדת. צריך להבין שמשכנתא זה באיזשהו מקום כמו סרצ'ון. צריך לבדוק את זה כל הזמן ולוודא שלא חסר מים, שלא זה. ולכן יועץ משכנתאות נכון באמת עוזר ללקוח לעקוב אחרי המשכנתא, עושה לעצמו אפילו, אני ללקוחות שלי עושה תזכורת לעצמי, מייל מתוזמן, לבדוק את המשכנתא ולוודא שהיא בסדר. אני רוצה להודות לכם מאוד, תצליחו, ותודה לכם על הרעיון הזה. אנחנו